כן, מדובר בכריש, חבל על הזמן. הלאה, כולם לחייך, כולם לחייך. כולם לחייך. אחרי המצוף? קח, סרגי, תחזיק. סרגי, תחזיק, סרגי. אני אמשוך. לא נושך, איזה... אני אמשוך פה. סרגי, תחזיק את המצלמה. הוא גדול, חבל לך על הזמן, תכף אני אראה, הוא עדיין לא יצא. צלם? מעל מטר. בד. בד, זה מצלם? תסתכל עליו. מי זה? 756? תכף, הוא נלחם איתו, אבל הנה הוא מצליח כנראה. וואלה יעקב, תראה איזה גודל. אין ספק שמדובר בכריש. ראיתי, זה כריש. כן, ראיתי. כריש. זה כריש. רגע, אל תדאג. נביא לך זכויות, אל תדאג. הכריש מוחלם, אתה יודע. הנה הדייג. תגיד, זה כריש. כריש אנחנו שרמו אותה, אבל זה כריש. מה, אתה מכניס את זה באמת לזה? שמעת עליו. למה הוא רוצה? אבל הוא מכניס את זה לפייסבוק? כן? של מי זה? נהג להבא אנחנו... הנה. וואי. בוא'נה, זה גודל. מה קרה לך? הנה כריש. זה ההוא. גלגל. קח תולה. מה זה? מעל מטר. כריש מעל מטר. גלגל. ארקינק, תישאר במקום, ארקינק. אני לא יודע אם זה מגיע עד לשם, רואים, אני לא רואה פה כלום. קח ימינה, הנה הוא. מה קרה? כריש מעל מטר. בוא'נה, איזה מרדף פה. בוא תראה איזה גודל, חבל לך על הזמן. הנה הוא נלחם איתו, אני רואה את הכריש. הוא מחייב. הנה ביי. הנה, אתה לא רואה כריש. עכשיו. תמשיך. זה כריש. רגע, תראה מה הכל, בוא נפסיק לך את הכפתור. שומע, עוזי? הנה, מה? יעקב, עוזי אמר שיפתחו את הכריש שיראו שהצוללן לא שם. אין בעיה, עוזי, קודם שהוציאו אותו. לך על הזמן איזה גודל. שומע? וואי, איזה גודל! לא, הוא פה בכניסה לחוף. תיזהר! מקום 100%. כמה יש לו? מטר, לא? רגע, תחכה דקה. עכשיו. מטר וחצי. 756. מטר וחצי לפחות. וואו. בזנב. רגע לנעליים. וואי, תזהר. קח את הזנב. תזהר. מאחורה. אל תפחד. יופי. על הבד. רגע, אבל צריך להחזיר אותו למים. להחזיר אותו למים, חבר'ה. תחזירו אותו למים. חבר'ה, תחזירו אותו למים. רגע, שיתשלבו אותו. עוד טיפה בפנים. עוד טיפה. 20 דקות פה ימים. תחזירו אותו למים. וואלה, תחזירו אותו למים. גלגל אותו ככה, גלגל אותו